עושה, הוא רוצה שאני אחזיר אותו לאמצע. אחרי השאלה הזאת אני אחזיר אותו לאמצע. די. מה מפחיד לך, גבר? שיגמדי על אופן. כאן פעריך, נשמות, מה קרה? מה מצורם? תן לי לשאול איזו שאלה אחרת קודם לפני שאני אחזור לדירה הזאת. רגע, אור, קל, אור, קל. מה נראה לך? רגע. מה זה החצים האלה? אולי, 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 לגנץ, אתה לוגנץ, אור, גנץ. אור, גנץ. מה זה כל החצים? תשובה, שימו לב, אנחנו נתחיל מהשאלה הראשונה קודם כל. ואז אנחנו נחשוף את השאלה השנייה. בוא נתחיל מהשאלה, מה היה השאלה הראשונה? שאלה שאלה, תחשוף את הפתק. אוקיי, אוקיי, תקביל, תקביל את הפתקים שלה. הוא מקופל. המצלמה, רואה, יש זום. בוא, זה, בוא... יאן, באיזה גיל אתה חושב? ואדים רשם שהוא התחיל לעשות מוזיקה. ואדים עדיין? כן. אני אומר, ואדים רשם בגיל 16. אני חושב שהוא רשם בגיל 14. יוני, יש לך הימור? אתה רוצה גם לנחש? 13. לא, רשמתי 15, אני אוכל את זה. 15, פתק. תראה את הפתק במצלמה. לא, אין לו אוכל. אין פתק. תראה את זה. 15. אוקיי. איזה משחק, אחוז המוזה. אבל לא, אתה מדייקי, הקטע עם האוכל. זה יוצא מהאביכה. הקטע עם אוכל, תעשו רק את הקטע עם אוכל. איזה גיל אתה חושב שיהיה נתחיל לעשות מוזיקה? הנה, זו התשובה, אתם פה יכולים לראות. מה התשובה? גם 15-16. מה התשובה? אתם יכולתם לעשות מוזיקה ביחד. הלאה, יפה, באותו גיל בערך. כל אחד התחיל בתחומו, ואחרי זה שנתיים, של כל אחד בעשיית סולו. לא, נראה לי יאן התחיל לפני, זה לא הגיוני. אני בכיתה ט'. אני שרק למדתי גיטרה כבר, היה לך אלבום, איך זה יכול להיות? אני בגיל 15 הייתי בכיתה ט'. אבל אתה מעלי בגיל, נכון. אז התחלתי עם... נראה לי בגיל 14 התחלת. כל אחד עבד סולו, איזה שנתיים, עשייה. היה אלבום לפני שהתעשיתי? כן, אלבום כזה איזה סגנון מוזיקלי? רוק אנד רול כזה, רוק כזה, מעורב בטכנו. טוב, יאללה, תשאלה לו. מעורב בקצת טיפה מופע מקור, היה. אבל אני לא יודע אם זה אהוב, אבל הוא הפופולרי והנפוץ ביותר. מה האוכל הפופולרי? מה אתה חושב שבאתי כמו שם? מה? על האוכל, על האוכל. אוקיי, האוכל, שימו לב, הקסם קרה. העברתי לבד עם את התשובה בטלפתיה. והתשובה היא, שים לב, תראה קודם כל מה אני. תגידו ביחד. יאללה, שחל שתיים שלוש ו... חינה! וואו, הלכי! זה היה הקסם. חינה, הפתעת. נמרוד הראל. ליאור סושארט. איזה אפקט. אהה. הלו. מה קורה, קולונה? מה קורה? מה נשמע? אנחנו מצלמים עכשיו ומקליטים בעצם את השיחה איתך. כן. אנחנו משחקים משחק קטן. כן. אוקיי. אנחנו שאלנו פה את החבר'ה, את עומרי, את סקאי ואת ג'אבי, שאלות על עצמם, והם רשמו את התשובות על פתקים, כל אחד בנפרד. ואנחנו שואלים עכשיו את השאלות ורואים כל אחד מה הוא חשב שאחרים רשמו. רוצים שגם אתה תשתתף, תראה מה אתה חושב שאחרים רשמו על עצמם. אוקיי, מה אני אמור לעשות? תפעיל טנגו ותתפשט. אני עכשיו שאל שאלות כל אחד, וכאילו אתה צריך להגיד מה לדעתך, מה כל אחד רשם על עצמו. טוב, השאלה הראשונה ששאלנו, זה באיזה גיל כל אחד פה התחיל לעשות מוזיקה? אוקיי. אז בוא נתחיל עם עומרי. קולונה, מה אתה חושב שהיה הגיל שעומרי רשם? אל תחשוף. אני חושב בגיל... אתה זוכר, אתה הקלטת את בין השירים הראשונים שלי. איזה גיל אמרת? עשר. אשר, מה אתה חושב שרשום שם? לא לגלל, תעשה אותך. מה אני חושב שרשום? כן. גיל 13. רון? 14, אני פרש. עומרי, בוא תחשוף את התשובה. תראה למצלמה. וואי וואי, איזה התרגשות! 13! בוסי! לא מזיז לי, היי! בום! מישהו שומר ניקוד? אני חושב שג'אבי... ג'אבי מוביל 1-0! וואי, בגלל זה רשמתי בוסי, ידעתי שתצלח בוסי! טוב מה, טוב מה. אוקיי. בוסי לא מזיז לי, וואי. באיזה גיל אתה חושב שרון רשם
שהוא התחיל לעשות מוזיקה. אדיר. אוקיי. גיל 6. איזה מגיל. אשר. גיל 19. עמרי. 16. והתשובה היא? 19. אתה לא מראה למצלמה את הפתק. אה, רגע. חבר'ה, פתק. בבקשה, הנה פתק, דינג דינג דינג, אורי גלר, סמל הראשון, נוראי מתרגל. אוקיי, עכשיו... בחיים האלה צריך ללמוד להקשיב. עכשיו... ג'אבי. אני עסוק בלעשות מוזיקה, לא מלהקשיב לך. וזה אני בחוץ. חבר'ה, בואו נתרכז. לא, אני לא יכול עם החצים. אה, תן לו חץ! זהו, כן, סליחה. אדיר, באיזה גיל אתה חושב שג'אבי רשם שהוא התחיל לעשות מוזיקה? גיל... כמה הוא? בן 21. כאילו, בת. 21? כן, צעיר האלה. צעיר, כן. אני חושב הוא התחיל בגיל 20. הרגת אותו! אוקיי, אוקיי, אוקיי. יאללה, הוא התחיל לפני שהתקשרנו אליך. אתה בגיל 14, לא? 69, אתה אומר 14. רון, 14. ומה רשום בפתק? ג'אבי שמוביל 2-0. 13. ג'אבי עדיין היחיד שהצליח לפגוע בתשובות. אוקיי, השאלה הבאה. קולונה, מה אתה חושב שעמרי אמר, רשם, שהיא התכונה הכי חיובית בו? כן. אני חושב שהכריזמטיות שלו. מה? הכריזמטיות שלו. כריזמטיות. ג'אבי, מה אתה אומר שהתשובה? אני לא יודע מה הוא רשע, אני יכול להגיד לך מה אני יודע. אני יודע שהלב שלו. זה התכונה הכי חיובית שלו. נוגע ללב, מה אתה חושב שהוא רשע אמר ללב? הלב שלו, אחי. הלב שלו, יש לו לב טוב. הלב שלו זה התכונה הכי חיובית שלו. כישרון. כישרון. יעני מוזיקה, איזושהי אינפורמציה. ג'אבי! בום בום בום! ג'אבי מקשיב לשיחות. ג'אבי, שלוש אחד! ג'אבי חבר טוב לשיחות נפש. ג'אבי שעות בטלפון. אתה מתקשר מה העניינים, אתה בשעתיים. ג'אבי, אתה עולה לי מלא כסף. אדיר. מה אתה חושב שרון רשם שהתכונה הכי חיובית לגביו? התכונה הכי חיובית לגביו זה שהוא יכול... יכול לאכול מלא אנשים בלי מלח. אוכל אנשים בלי מלח. הפה שלו? אה? הפה שלו? כן. זה הדבר החיובי שלו. ג'אבי? אני אומר שהוא שם את עצמו תמיד לפני אחרים. אותי לפני אחרים? אינטרסנט, מניאק זה מה שאתה... אתה חושב לשאלה הבאה, לא? הפוך, הפוך. מה, מה התשובה? מה התשובה? הפוך, לא, אבל הפוך. לא, לא קרוב אפילו, נשמעות. התשובה היא... נשמעות, נשמעות. נשמעות, נשמעות. איך פספסתם את זה? איך פספסתם את זה? אמרו לבנים! אף אחד לא מכירו, יחלו. לא! מי אתה בכלל, אחי? מי אתה בפוליקר? זה יהודה פוליקר ואדיר מילר. מה הוא רוצה ממנו? נמשיך. מה התכונה שג'אבי אמר שהכי חיובית לגביו? לא, לא. אני... חושב שהוא חבר טוב. אוקיי, רון. חבר טוב, יש לנו פה קונסנזוס על חבר טוב. אנחנו חתמנו יחד. ג'אבי, מה יצא שמה בפתק? תראה למצלמה. לא. אף אחד לא פגע. לא, לא פגע. לא, אני אחלה סומו. לא, רשמתי מצחיק. אל תגזים, ג'אבי. אתה לא בבית, אחי, יאללה, בוא נעשה פריסטייל. נראה לי שבחלת בפתקים, זה השני כפה. התנגדתי מרון. אוקיי. התנגדתי מרון, זה שיעורי. החדש של שיטי סיטי. איפה הוא צולם? בבלגיה. בבלגיה הוא צולם. על גבול הולנד. אני בוס לדבר הזה
קשה להביא לחם ממוזיקה. להביא טופו ממוזיקה. נמרח. קשה לקנות אדמה מהשקית. מה אתה אומר? ניגונים. מה המצב של המוזיקה בארץ? המצב של המוזיקה בארץ הוא לא מזהיר בשוליים. אבל... אבל מה כן מזהיר? שיש מלא מוזיקאים טובים, חבל על הזמן. ושמצליחים יותר בחו"ל מאשר בארץ. מי שרוצה מתפתח ויתפתח. אתם מכירים הרבה חבר'ה כאלה? מנגון הקהל בארץ לא כזה שומע עליהם באופן רציף וקבוע. יש מלא, בטח. מה, אסף אבידן הצליח. זה מה שנקרא מצליחים בחו"ל. יש המון להקות שמצליחות. ושלא מכירו שם, זה פשוט יום אחד שומעים אותם בחו"ל ונהיים להקה מצליחה בחו"ל. זה שהם דוחפים את עצמם וחושפים את עצמם שם לאנשים. מקדמים, משקיעים בלהקה, לא רק מנגנים. כמו שאנחנו קבענו טור, הצגנו את עצמנו לכל מיני מקומות, והמקומות אמרו... איך זה עובד? איך קובעים טור? אתה פשוט מרים טלפון למאמנים? כן, אתה יושב בגוגל, אתה מחפש איפה אתה רוצה להופיע, מקומות בערים שאתה רוצה להופיע בהם. ואיך אתה יודע באיזה מקום אתה רוצה להופיע ובאיזה מקום? אתה מתכנן לעצמך. אני חושב כאילו אם נתקע לי להקה, הייתי פותח והייתי מתקשר מוצא עם כל אזור, יש לי של 200 מועדונים, מבזבז את הזמן שלי. התמקדנו על ז'אנר, התמקדנו על... לא מוצא כאילו מקומות להופיע, ואיך מוצאים את המקומות שיגידו לכם כן, שרוצים אתכם? כי התמקדנו על סצנה מסוימת. ואיך עקבתם אחרי הצנות? גם נכון, זה כמו אתה כאילו אתה ממקד למי אתה רוצה לנגן, ואז אתה כותב בגוגל. פאנק רוק קלאבס אין פראג, פאנק רוק קלאבס אין כל עיר שאתה רוצה להופיע בה. את האמת זה הרוב משורות. רואה גם חברים עוזרים, אתה גם רואה את הפוסטרים של להקות של חברים במקומות שהם הופיעו. בעצם ראיתם, שולח גם... היה לכם סביבה שבעצם הפכה אתכם למודעים לאפשרות הזאת. כן. תשמע, זה נשמע לי תכלס ממש פשוט. פעם כאילו היית צריך, לא לפני, בטח לפני איזה 15 שנה, אני מנחש שהיית צריך איזה חברת בוקינג שמתמחה בגרמניה בשביל לדעת, ובפאנק בגרמניה בשביל לדעת איפה אתה מופיע בתור להקת פאנק. כי התקשורת הייתה יותר קשה, היום הכל קל, פייסבוק, צ'יק צ'אק, טק טק, אתה מוצא... ולשלוח מכתבים לחבר'ה. אתה עושה, אתה עושה מייל, פח, קבל תשובה, אתה עושה שם. ובשבילכם להקה זה כאילו, יש כסף בלעשות טור כזה? תשמע, אם אתה מתכנן את הטור שלך נכון, אז אתה יכול גם להרוויח, גם להחזיר את ההוצאות וגם להרוויח. המועדונים משלמים? כן. אני זה ממופע שקה בברבי שהיה ממש לא מזמן, ביולי, לאלבום חלומות. יולי האחרון. ואת מי אירחת במופע הזה, תזכיר לי? וואה. שאנן סטריט וגיא מר מהדג נחש, יוסי פיין, נצ'י נצ', מי עוד התארח? קספר, טונאמן, שיר אחן, אקסום, איזי. אני חושב שזהו. ואיך זה עובד? אתה פשוט כאילו עושה הופעת השקה, אומר לכל החבר'ה, אני עושה הופעת השקה, בואו תתארחו? האמת שפחות או יותר כן, אתה יודע, כאילו ברגע שיש תאריך הרבה יותר קל לסגור הכל, זאת אומרת, כמה שהתאריך גם הוא יותר קדימה, אז היומנים יותר פנויים אצל כולם, ויותר קל לתאם את זה בין כל האנשים האלה. זה מה שסגרת איתם הרבה מראש, כמה חודשים מראש היית צריך לסגור איתם? אני חושב שההופעה הייתה ביולי, וסגרנו כבר במרץ את התאריך. את התאריך. וזה כלל חזרות עם האומנים האלה? ודאי, כן. זה היה מאוד מאוד אינטנסיבי מבחינת כל התהליך הזה של החזרות. רוב החזרות, משהו כמו 80% מהחזרות היו אינסטרומנטליות, זאת אומרת רק הלהקה. וצירפנו אחרי זה כאילו כמו תהליך כזה של הפקה של שיר, שאחרי שבונים את הפלייבק מביאים את השירה, אז הבאנו את האורחים אחרי שידענו לנגן את הכל פיקס. בעצם זה דורש שיהיה לך ממש סוג של מעמד מסוים. האורחים האלה צריכים לכבד אותך מספיק ולהאמין בך מספיק כדי לדעת שהם באים עכשיו להתארח. חלקם מבצעים קטעים שהם עשו באלבום שלך, נכון? וחלקם מבצעים קטעים שלא קשורים. שם שלהם, כן. אני לא יודע כמה זה... בעצם משאילים את השם שלהם לשם שלך, לבמה שלך. כן, אתה יודע, בסופו של דבר הכל הופך להיות מסיבה אחת גדולה וכאילו... לקהל פחות אכפת אם זה שיר שלך או שזה שיר אחר שהוא אוהב כל עוד הוא אוהב את השיר. זאת אומרת, השתדלנו לשמור על איזושהי מסגרת של ז'אנר, של להישאר בתוך ההיפ-הופ והדאנסול והדברים האלה, ופשוט לחשוב כמה שיותר איך לבנות את הסט מהמקום שיעשה אותו יותר מרקיד ויותר מעניין לקהל. מסיבה. הופעה זה מסיבה מסוג אחר. למה? שיש להקה על הבמה שמנגנת לייב ולא דיסקים. להופיע זה היה מיוחדת בשבילכם אחרי כל כך הרבה פעמים שהופעתם כאילו? להופיע זה הכי כיף. לעשות אלבומים זה לא כיף.
לשבת באולפן, לטחון. להופיע זה ביטוי עצמי של אותה מוזיקה שאתה... זה חי. מבטא אותה דרכך. זה תגובה של הקהל, אני חושב שזה מאוד מאוד מתגמל אחרי כל הזמן שהם יושבים בחדר, בין לבד או אחד עם השני או עם עוד שני חבר'ה ועובדים על המוזיקה, פתאום לראות את התגובות של הקהל על כל מה שעבדתם עליו הרבה זמן. בטח. זה רגע מאוד מתגמל. זה כן, זה אותה מנסרה. כמעט כמו לקבל סימן מאלוהים שאומר, אני קיים. כזה, מישהו אוהב את מה שאני עושה. שמע, זה מה שזה, אתה מבין, אומנות זה דיאלוג. זה אתה לא עושה מוזיקה או אומנות כלשהי לעצמך. אתה מבין, אתה עושה אותה, זו צורה של תקשורת עם קהל. וחלק מהתקשורת הזאת זה תגובה ופידבק, אתה יודע, זה מה שזה. אתם כאומנים רואים את עצמכם מוגבלים כאילו שיטי סיטי זה להקה שתמיד תהיה רק להקה שעושה מוזיקה? לא, מה פתאום, זה הרבה מעבר. ויכול לראות שמראה אתכם כאילו עוברים לצורות התקשרות גם אחרות. גם התקשרות עם עולמות אחרים וחוצנים, כאלה גם. אוקיי, שאלה הבאה, קולונה, מה אתה חושב שעומרי רשם שהיא התכונה הכי שלילית בו? תן לחשוב, וואי, יש כל כך הרבה, לא סתם. הוא מבסוט, חץ. מה התכונה? התכונה הכי שלילית שהוא רשם על עצמו זה שהוא מתעצבן מהר מדי. אוקיי. רון? עצלן, עצלניקו, עצלנות, עצלנאוט. אם הוא יכול להיות עצלנאוט, הוא היה עושה מי שפצוע. מה, על רון? עליי, מה עליי? מה אתה רוצה? מה על עומרי? על עומרי? יש שום דבר לא שלילי בו. הוא בחור טוב. אני גם חושב, אני סבלנות. שאין סבלנות? איך יומניאק מי אומר שאין סבלנות? זה כבר השיחות אני מסנן ביום, ולי אין סבלנות, אורי? אני מאשים את הקליטה בבית שלי? תגלה לנו מה התשובה. זה רון צדק. אצלן בקטן. אני גיליתי לו את התשובה. אורי, אתה אצלן. נכון? אוקיי. אז תרשום, עצלנות. לא, אני רושם רק עצלן, אין לי כוח לבב את האחרי. קולונה, מה התכונה הכי שלילית שרון רשם על עצמו? גנג'ה פונן. תכונה הכי שלילית שהוא חושב על עצמו, וואלה, אין לי מושג. בסדר, לא הוציאה לך דיס, אחי, הכל בסדר, אל תהיה קבאי. תגיד, הכל טוב. לא, אתה אין לחשוב על זה. כמו כתב בערוץ הראשון, זה הגיע אליו בדילי. תכונה הכי שלילית ש... אין לי מושג, באמת שאין לי מושג. אין בי שום דבר שלילי, נערי. אתה רוצה להגיד מה התכונה שרון רשם על עצמו? אוכל הבן אדם. אחי, יש הרבה באמת. אתה יודע כמה חצי? אחי, יש הרבה באמת. אני מתלבט, אני אגיד לך כמה. תן לנו סופאי. תראה איזה לקק, תמיד אם... אין, בן אדם לא ראיתי דבר כזה, אני קודם מושלם. לא ראיתי, הכל מושלם, הכל זה... יש לו הרבה, אני מתלבט, אתה מבין? אני אך זה דיין, פורסי, מה אני אקחק, יש נגר. קאט בעריכה. ג'אבי דוב גדול, אוכל הכל, אז כל בסדר, אני שומע. יש... בוא תעשה איזה שום, קאט תשום. קאט, אחי, בפנים, אה, קאט, אחי, מה הוא זה לא נכנס כל הסיפור. היי, ראיתי, היי, ראיתי, היי, ראיתי, היי. ימה ציצן. מה דבר? שוב. אני חושב שהפה שלו, הריבים שלו, זה גם הברכה שלו וגם הכללה שלו. מה שקולון אמר זה התכונה החיובית שלו, אתה חושב שזה התכונה השלילית שלו? כן. אני חושב, שרוני, אני גם, הפה שלו. הפה שלו כאילו ה... אתה מבין? תראה איזה שטויות עושה עם הפה שלו. אז רון, תפסיק להשתמש בפה שלך ותגיד לי מה התשובה. הפה שלו. פה גדול, אוקיי. פה גדול, אוכל הגור. אוקיי. זה תגדה. יש הרבה, יש הרבה. ספיק עם הרצים האלה. מה זה חצים? אני לגולס עכשיו אחרי מה שאמרת, יש הרבה. רון, מה התכונה השלילית שג'אבי רשם על עצמו? ג'אבי רשם על עצמו? כולו. חכה, יש הרבה. יש מלא, לא יש מקורי. ים. סתם, לא, התכונה אצלו, אם כבר, הוא לא יודע להקשיב. אין לו סבלנות, הוא לא יודע לקבל מרות. הוא חושב שהוא יודע הכל. אומרי. בוא'נה, אמרו אחד. בסדר, זה הכל במכלול, אחי, אתה בן אדם גדול. אחי, בוא, אני גם רוצה, שאלתי שוב, אחי. זה צרור, אני נותן פה.
יאללה. מה אחי, משינגן? אני רואה את הפרק הראשון שהתוכנית דיסים שלך מתגבש. אחי, עליו אתה יודע איזה דיס זה צריך להיות, אחי. זה דיס גדול מהעולם, אחי. עומרי. מה התכונה שלי של ג'אבי? אני יודע שהוא לא רשם את זה על עצמו, אבל... מה הוא רשם על עצמו? לא מה התכונה שלי? קצת חרטוטים. עיגולי פינות. עיגולי פינות. אתה טוב בעיגולי. מעגל פינות, ג'אבי. ג'אבי? מעגל בלו, אבל לא. לא, לא. עכשיו הוא רשם על עצמו. טאקט. וואו! ג'אבי וטאקט, לא חברים בכלל, שכחתי את זה. אני ידעתי את התשובה ולא אמרתי את כוונה, אז אני אגר את זה, ובגלל זה אמרתי 17, ראיתי את התשובה אצלו, אז לא נעים. אני לא לוקח נקודות ברמאות, אז סורי. אוקיי, הגענו לשאלה האחרונה. קולונה, אתה תיתן דעתך ראשון. מה עומרי רשם כמספר הבחורות שהוא שכב איתן? תן עכשיו. כמה? 69. 69. איפה? רון, מה עומרי? בגלל שאני מכיר אותו... מה מספר הזהב לטלוויזיה שלו? לא, בגלל שאני מכיר אותו והוא לא טיפוס שרודף שמלות, ממה שאני יודע. כאילו, אתה יודע, כל פעם שאני מכיר אותו עם חברה. אז זה לא... זה אני מניח, אני אזרוק בתקופות של בן לבן, אזרוק כזה... בין 9-12 כזה. אני אומר מעל 15. מעל 15. עומרי? קרובים. מה המספר? 25. בום! מספר מכובד. הפתעת? הפתעת? בסדר, הפתעת. אוקיי. הפתעת. אף אחד לא פגע אצלי, אני כבר אומר לך את זה. זה כאילו, אין סיטואציה. קולונה, מה אתה אומר שרון רשם? כמה בחורות הוא שכב איתן? הוא מדבר הרבה על הזיים שלו, אז כאילו. היי! אגב, חתם סנטר במכבי, החליף את סופו. הצגת מפתיע. אני אומר 32. איזה מעליב אתה, איזה מעליב. אחי, 32 רק את מה. לא מעליב. אני מכיר אותו אחי, במקרה יצא לי לעבוד קרוב בו. סתם, לא. כמה? מעל 300. עומרי? מעל 100. פון? כמעט, ממוצע. מעל 200. כן, כאילו לא ספרתי משם. מעל 200 בחורות? מה אני עושה? אני בן 31 שבוע. אני מקווה ששמת אותה. אני לא בן 21. אם יש ילדים אי שם במקום וזה, אין בעיה, אתה בואו לחפש אותי, הכל טוב. פרש. אם יש ילדים. הכל טוב, אם יש. אם אתה אבא בבית. אם אתם חתיכים בהגזמה וגבוהים, תדעו שאתם שני. 200 אחות, יש איזו סטטיסטיקה שזה כזה אחוזים מסוימים, אתה יודע שהיה לך ככה אחוז רומנות, היה ניקוד, היה ניקוד, אני חושבתי, אה, תראי, זה בסדר, זה טוב, אתה יודע, לא, אבל היה לך גם 6 שנים מערכת יחסית. לא, היה לי ש... קודם כל, עם כל הכבוד למספרים האלה שאני לא, אתה יודע, זה לא עכשיו, זה גאווה, כוסום מעורב זיין, לא, זה הייתי בזוגיות שהייתה יותר חשובה לי מכל הדברים האלה ביחד, בואו נשים דברים בדיוקם, שאני שם, אני שם קודם כל. מעבר לזה שאני לא שם, פשוט יש לי הרבה זמן, אז כאילו. הרבה זמן, אתה אומר שזה המתכון. כן, איך אני קוראים בזה? זה... הצופים שלנו, אם תהיתם מה המתכון, הרבה זמן. קאנטרי נשר, מוזמנים, מוזמנות בחום. מוזמנים אם אתם רוצים לבוא לצלם. זה... אבל איך, חבר'ה, לא... אוקיי. מה אתם אומרים שג'אבי רשם? אומרים מה אתם אומר שג'אבי רשם? חצי. אני יודע לו... זה כולל פורנו? לא, אני יודע לו חברה הרבה זמן. אז אחת... זה כבר לא בטוח. רגע, רגע, תהיה לי שחרר, ג'אבי, שיחות. אחד בטוח. אחד בטוח. אתה רוצה לתת את התשובה שלך, מה אתה אומר שהוא אמר? טוב, בגלל שמקודם עומרי אמר לו את התכונה השלילית שלו, אז אני בטוח שהוא רשם את זה. 50, 60, אני בא... אבל, מה, אני חושב? אני חושב בגלל שהוא ילד, הוא בן 21, זאת אומרת, אם היה לו 50-60, הוא זיין את הגננת ריבקה, זה לא הגיוני. אז כאילו, אני אומר, 7, 8. עומרי, מה אתה אומר?
יכול להיות, כן. ומה שאני מציב. פורסי וולד. אני זיינת. אני זיינת. אתה יודע מה אתה גיד? בין זיון לזיון אני מביא ביד. תקשיב, בין זיון לזיון אני מביא ביד. תמיד אני חולה. פורסי הרזר. מה דפקה, לא יודע איך... מעל שלושי. מה אמרת? בסדר, אין לו קרבים. פורסי ופורסי. אוקיי, אם יש לנו כבר פה אותה לקה... פורסי וולד. אני צדקתי, אמרתי את החרטה של ירשום ואמרתי מה זה חשוב. פוסי ופוסי. חבר'ה, בואו ניקח אתכם עוד שאלה אחת. מה עם קולונה? מה זה החצי? תעצור רגע, קאט. קאט. בוא נה, איזה יד מחוות, מה אתה מטומטם? חבר'ה. ג'אבר, זרוק עליך. היי, מה יש לך? מה, אנחנו מתגנים פה חביתה? מה אתה מצליף בי עם המחבט הזה, הפדרר? טוב, בואו נעשה עוד שאלה אחת. כמה אתם חושבים קולונה שחר איתן? קולונה, אני מכיר אותו. שנייה, בוא נתן את קולונה מג'אבי, שלא יודע בכלל כנראה מי זה קולונה. מה? קולונה הוא קבאי. כמה אתה חושב שקולונה שחר, בחור אתה חושב שקולונה שחר איתן? אה, צריך לספור, חכה רגע. אתה תספור בינתיים, הם בינתיים אומרים מה דעתם. בגיל שלנו, 26, 27, 28? 29, 30, בואו. 70. מעל 20. מעל 20. רון, מה אתה אומר הספק שלי? אני חושב קולונה נתן בראש, אני נותן לו 89. 89. אמרי? כן, קולונה רשע, אני זוכר אותו. רשע? לא, לא בקטע כזה. יש אגף על שמו בדנג'ן, לא מצחיק, אחי, באמת. כמה? יש לך... הוא היה גם מסתובב עם הרבה זה, מזרות. תן מספר. פותחת שאתה. כמה מספר? מה אתה פותח? לא אמרתי את הכי. יש איזה 40. קולונה? 40. מה אתה אומר שהמספר שלך? המספר שלי הוא 13. 13. בוא נה, אני חלש, עשיתי לך זיין. בוא נה, מה זיין? שמע, נהריה זה לא... כן, נהריה לא באופציות. יש 13 בנות בגעתון. אני הבחור הרגיש. בוא בוא, תחזור, תחזור ל... כולם הוא התחיל בסנדוויץ' בר דניאלס. אדיר, תחזור לתל אביב. חבר'ה, אנחנו הגענו לסיום, ואני חושב שאנחנו נסיים, ואנחנו ניתן לקהל... אז רגע, בוא נעשה את השוט הזה של כאילו מדברים ועולים הכתוביות. אני חושב שאנחנו ניתן לקהל לראות את הקליפ עושה לכם בית ספר. יאללה, תן לו. של עומרי ושל קולונה. יאללה, תן לו. בואי, בואי. לא מורה אבל עושה לכם בספר אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר לא מנהל אבל קובע את החוקים שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים לא מורה אבל עושה לכם בספר אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר לא מנהל אבל קובע את החוקים שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים להקשיב, לא מורה מחליף, בת באתי להעיף סיקסטי על הבייס, אתה מרגיש זה מטריף סגר חיטה בית ספר, מביא דיבור חריף כולם תוכלים, אני ביום מקוצר אני מקושר, תאים קשרים בשיער אני מסודר בתו שומר על הסדר לא עשית שיעורים, אתה לא מוכן סוחף פדר, עולה על כל פדר זו רק ההתחלה, הטריילר, הייטר מרים את הפדר, החום עולה בחדר החומר לא נלמד, הוא לא כתוב בספר הכל בסדר, אני מחושב מגיל 6 בהפסקה עד עכשיו אומר את העלה למנהל, אומר לבא היום אני המנהל, אז הם כולנו לא תלעי טוב, אני חושב שזה יסכם פחות או יותר את השיחה שלנו להיום. אוקיי. אנחנו ניפרד אולי עם כמה קטעים מהקליפ פרנויה, שזה קליפ נהדר שעשינו לידו עם פישי הגדול, מאוד נהננו לעשות אותו. כן, זה אחלה קליפ. וזהו, להיום. אני הייתי נדב אבני, זה היה טוק שוק. צהריים אמצע לוס אנג'לס בואי, ידעתי שאסור לקסס רצח בתוך הראש הבום מתמקסס בואי הקבר, אין מצב לפספס הנה בהתיד שחד כמו